זהו, רשת ההצללה מוכנה. אחרי שתיקנתי ושפצרתי ופרסתי והרכבתי את הכל וחיזקתי, סוף סוף יש לי למעשה פה תעלת רשת שנמשכת לי לאורך כל הערוגות, מחוזקת על ידי כבלים, והרשת הזאת מצלילה לי פה את כל הערוגות שיושבות ישירות מול השמש החזקה של הקיץ, מגנות על הגידולים ועל השתילים, ואומנם לא מרגישים את זה כרגע כי אנחנו עדיין בשמש האביבית והנעימה, אבל עוד מעט הקרינה פה תהיה מאוד חזקה. אני מזכיר לכם שביוני זה למעשה השיא של אורך היום, ויהיו פה שעות שמש מאוד ארוכות, מאוד חזקות, וכמו שאתם מכירים את הקיץ הישראלי, יהיה חם מאוד. אז היתרון שיש ברשת הזאת זה שזה מקל על הצמחים, זה מאפשר להם להתמודד טוב יותר עם ההשלכות של השהייה בחוץ. זה גם כן מקל קצת מבחינת צריכת המים. צמחים שנמצאים בחצי צל צורכים פחות מים מאשר צמחים בשמש מלאה. בנוסף לזה, זה מונע פטמים על הפירות, על עגבניות למשל, שחשופות לשמש ישירה, מקבלות קדמי שמש ועוד הרבה צמחים, אז זה גם עוזר בזה. ובין היתר, זה פשוט יותר נעים. אז אני אראה לכם בהמשך עוד דברים והעניינים שיש לי פה בגינה. שיהיה לכם המשך חג נעים, ותודה רבה.